שמי ז'קי ברקן, נולדתי ב-8 באוגוסט 1938 בבריסל, בירת בלגיה, באופיטל סן פייר, בית החולים על שם פייר הקדוש. נולדתי לשני יהודים מהגרים שהגיעו מפולין לבלגיה, ואת זה למדתי הרבה יותר מאוחר, בגיל 50 בערך, כי לא ידעתי כמעט שום דבר עליהם. בגיל חמש, ב-1943, הצבא הנאצי כבר היה עמוק בבלגיה, ונאלצתי להיפרד לתמיד מהוריי. זו הייתה טראומה לא קטנה, ואם אני מנסה לקשור את זה, עם היותי כותב היום את הספר השלישי שיוצא עוד מעט לאור, הייתי אומר שטולטלתי לא רק נפשית, אלא גם מבחינת הכתיבה. או השפה, אם אפשר לומר. גם את זה עשיתי בתחקיר לאחור, באמצעות קרובי משפחה וכדומה. למדתי שבבית, כנראה עד גיל חמש, בעיקר דיברתי ביידיש, כי זו הייתה השפה השגורה בפי אבא ואימא, עם מעט צרפתית מתובלת בפולנית, אבל בשבילי זה היה בעיקר כנראה ביידיש, ובגיל חמש נאלצתי מיד להחליף שפה. ולהגיע לשפה הפלמית ואחר כך לשפה הצרפתית, בזכות היותי ילד מוסתר אצל אנשים נפלאים, חסידי אומות העולם, שהצילו אותי בשני מקומות, בבריז' ברובע סן-קרואה, ובביגין-הוט, שזהו כפר קטן, שקיים עד היום אגב, שבו הייתי גם אצל חווה, בחווה אצל איכרים. עליתי לארץ ב-1949, ‫הגענו לבת גלים, שער העלייה, מחנה <coughs> <coughs> מעבר eh, עם מעברה. מכיוון שהארגון שהעלה אותי לארץ היה בשם בני בחת, זה מין ענף של בני עקיבא, uh, עברתי מהשפעה נוצרית, איפה שהוסתרתי, צל חסידי אומות העולם, להשפעה יהודית, אפשר לומר כיפות סרוגות, יהודית דתית. הבית שלי במקורו לא היה בית דתי. הוא היה בית מסורתי, אני זוכר נרות שבת, אני זוכר את ליל הסדר, אינני יכול לומר שהיינו בית אדוק, בית דתי, שומר דת בשום אופן לא. <coughs> לכן, ארבעת הילדים, שיחד היינו באותו גיל, הופנינו לישיבת בני עקיבא במוסד יקיר, בכפר הרואה יותר נכון, ליד ישיבת בני עקיבא היה מוסד בשם מוסד יקיר, ושם עשינו את המפגש הראשוני עם... ארץ ישראל, ישראל שכבר הייתה קיימת, השנה היא 1949, האונייה נגבה העלתה אותנו לארץ, ועם השפה, אבל השפה עדיין תחת כיפה של השפה התנכית דתית, מדוברת מעט, אבל לא מספיק יושבת בתוכי לעומק. לכן פחדתי לגעת בה עדיין. בכל חופשה שהייתה לי, הכיפה התחלקה לתוך הכיס, ולא כל כך הבנתי מה אני עושה שם עם האמונה. בגיל 13, דווקא בבר מצווה, פתאום חשתי שאני חייב לעשות שינוי. נעזרתי בידיד משפחה, והוא המליץ לי ללכת לאחד הקיבוצים. או לניר דוד, שזה בעמק בית שאן, או למעברות. שאלתי מה ההבדל, הוא אמר אחד זה קרוב לתל אביב, כמו מעברות, וניר דוד זה בעמק בית שאן, על יד הסחנה, שניהם של השומר הצעיר אגב, אמרתי, אבל אני דתי. אתה יודע מה, שינוי זה שינוי, אני לוקח את זה. ודווקא בחרתי בניר דוד, כי שם הטבע הזכיר לי קצת את המקום שהוסתרתי בו, בביגנוד, בכפר בבלגיה. שם uh, הייתי מדריך נוער, וזו הייתה בשבילי uh, הרגשה עילאית להיות מסוגל לקבל אחריות, אחריות בשומר הצעיר, בגיל 16-17, להדריך נוער של בני קיבוץ, שהם סך הכל בכיתה ח'-ט'. -ט. עד הנחל הייתי שם, בצבא שירתתי בדרום ובאזור סיני, הקמנו היאחזות, שדמות שזף, חזרתי לקיבוץ גלאון, אבל מגלאון חל מפנה חד מאוד ויצאתי ב-1962 העירה לחיים פרטיים. התחלתי ישר בתיאטרון, תיאטרון גודיק, שזה היה אז תיאטרון המחזמרים, בין השנים 65 עד 70 שיחקתי בכמה הצגות. בגבירתי הנאווה הייתה לי הזכות לפגוש את גבירתי הנאווה האישית, שעד היום אשתי, ג'ודי ברקן. נולדה לנו בת אחת, ענבל, שהיום היא כבר אימא, והביאה לנו נכד נפלא בשם אגור. בתיאטרון עוד לא חשבתי על כתיבה, אבל יותר מאוחר, בשנת 70, נסעתי ללמוד קולנוע וטלוויזיה. בלונדון. בלונדון למדתי במשך שנתיים וחצי קולנוע וטלוויזיה, וכשחזרתי חשבתי שאני אעסוק או בבימוי סרטים עלילתיים או בכתיבת תסרטים. הדרך גלגלה אותי לטלוויזיה החינוכית, הייתי במאי בטלוויזיה החינוכית במשך 40 שנה, אני עדיין מביים בטלוויזיה החינוכית. ביימתי סדרות ותוכניות מכל הסוגים, ובדרך כתבתי יצירה בשם מחבואים. שנקרא קודם לכן, גם אני רוצה לראות את אלוהים. בעצ זוהי בעצם דרמה שלא יכולתי בשום דרך להרים אותה לביצוע מעשי. יצא הספר הראשון שלי, ששמו ז'קי וז'אנור, מסע בשחור לבן. הספר עוסק גם בעדות מזיכרונות ההסתר שלי, גם בהתחבטויות לגבי תפיסת עולם אישית שלי, גם בניסיון ראשון לפרוק מעליי את הטלטלה שעברתי בילדותי. כשסיימתי את הספר הזה, זה היה בשנת אלף... אלפיים ושמונה, אז הוא הודפס בהוצאת עקד, היה קשה לי מאוד להחליט אם להמשיך או לא, חשבתי שזה הספר האחרון. עד שמצאתי בעצם שמה שאני מחפש בכתיבה זה תמצות, לומר הרבה, כמה שיותר, במעט. לכן פניתי לשירה. ‫וספר השירה הראשון שיצא לאור בהוצאת כרמל היה קראו לי ועבור", ‫ספר שיצא ממש בשנת 2012, לפני שנה. ‫וכעת אני כותב את הספר השני, השלישי בעצם, או השני בשירה. ‫הוא כבר נמצא בהוצאה לאור, ‫הוצאת צבעונים, ‫ושמו מגהץ מחשבות. ‫בשני הספרים של השירה בעיקר, אני מתמקד בכמה וכמה נושאים, אבל עדיין יש שם פתיתי ילדות, יש שם לא מעט נושאים שקשורים בהגות אישית, כמובן באהבה, כמובן במלחמה, כמובן בפחדים, ויחד עם זה בתקווה. למדתי גם איך לתמצת דברים שקשה לפעמים לכתוב עליהם, ממש קשה, וניתן לומר אותם בעשר שורות. או בארבע שורות, והתאהבתי בנוסח הזה. אני מבקש לקרוא לכם מתוך ספר השירים הראשון שלי, קיראו לי ואבו, שיצא בהוצאת כרמל. ברקן, ממשפחת המורכבים. נולד בבלגיה, גדל בישראל. הגיע בורז'יקובסקי לרגלי הרי הגלבוע בשמש יוקדת. לא עוד שוקולדים? היגר כהלכה, נפוץ בארץ. בעל פרח סגול, צמח בר קוצני, חוח מצוי. השיל נעליו, נעל סנדליו, היה לברקן. עוד שיר מתוך קירו לי ואבו. דלת עם חור של לב. יוצא שוב מן המסתור, באישון לילה, בקור, בחוץ, גשום בעברי. מבעד לדוק עיניי, הדהוד המחשבה מטפס באותן מדרגות עץ המובילות אל השמיים. שם, נעול קווקוי עץ של חוואים, בכפר בצפון פלנדריה, מוביל פרות לרפת. רץ מהר, שוב מסתתר תחת שמלת היקרה. מאחורי דלת, עם חור של לב, הצלוב שמעל מיטתי, מתייסר בשבילי, ואני חולף באפלה, חוצה חצר מוארת. שיר מתוך הספר קראו לי ואבו, המוקדש לאשתי היקרה. רקמת חיי, בין חוטי אריג ורצועות תקליטויים, מנגינות לראשך, טובלת בצלילים, מתענגת את אהובתי, בעולם של תנועה מתמדת, על משכבך בלילות, מדירה שינה, מודאגת, חושבת, עובדת לעייפה, רוחצת את אהובתי, בעולם סובב במעגל הבריאה. רוקמת עולמות וטובה מחולות, איך אפשר את סודך לגלות? מתהדרת את אהובתי, בעולם של חג מתן תנועה. לכל את דואגת מלבד לעצמך, תמיד מוכנה ממעמקי נפשך. מתגשמת את אהובתי בעולם של ביתנו, שלך ושלי. בתוכי מצאתי לך חוטים, בעולם שבו שנינו טבועים. הרקמה חוברה בסיפורי בדים, אין מחיר לך או לחוטים. קורא אור אורת לי יקירתי, ראשך שזור חוטים של משי. נרקמת את ידידתי ברקמת חיי.